לעבוד לזה. רשד, good morning, how are you man, you have a good hair day. היי ליל, בוקר טוב, מה נשמע? פאק, 12 ועוד לא חיבקתי עץ. גורוש, מה נשמע? איזה יפה את היום. תגידי, את רוצה שאני אעשה לך צמא? יהיה לך מה זה יפה צמא? סליחה שאני מדבר, אני סורי, אבל כאילו מה זה? זה האוכל? אני פשוט קיבלתי זר פרחים על צלחת. אמרתי כאילו אולי יש לי יום הולדת, אבל לא, זה בכלל לא התאריך. חברים, אתם הגעתם לכאן אנשים שבורים. טלתי, אתה היית שף כוכב. אבל מאז שנכנסת לחובות, המותג שלך הידרדר לכלום. שף אמיתי, חותך רק עם סכין סמוראי. יאללה קאט, איפה $100,000 שלי? שף אמיתי, מנגב עם מגבות המטבח של איצי. מה, כמה הפעם? שף אמיתי, תקנו את זה, אני ממש רעב. ועדנה, מאז פרשת השחיתות האחרונה, הציבור איבד בך אמון לחלוטין! הילד יושב בשורה ראשונה, זה $1,000 קש, כן? אבל אם אתה רוצה שירקוד עם הקנגורו, זה יעלה לך אבאלה. משטרת הבידור! יש לה איתה! אז עכשיו, עופו מפה! שניכם, עופו! לאן לעוף? למסע רוחני? כן, למסע רוחני. אבל איך נדע מה המסע הרוחני שלנו? תתרכזו איתי חזק, בואו ניכנס למנטרה. אנרגיה, זן, רוחניות גנרית. המבורגר. אוכל הנפש. המבורגר. מה המבורגר? המבורגר, כן, המבורגר זה טוב, כן. המסע שלנו למצוא את ההמבורגר הכי טוב בעולם. מה המבורגר? אתם יודעים מה? המבורגר, רעיון מעולה. צאו לכם למסע רוחני. נהדר, המבורגר, צאו המבורגר. איף, איזה טיסה סיוט. כן, אבל יאללה, ליסבון, אה? מה, פה זה המקום למצוא את ההמבורגר הכי טוב בעולם. הפורטוגלים חולה בשר. יש פה איזו מסעדה שנקראת גראונדבורגר, את לא מבינה, מדורגת בין ההמבורגריות הכי טעימות בעולם. יאללה, בוא נלך. יאללה, תתאהבי לי בסוף. מה? כן, בוא נלך. אוקיי, שף! אוקיי. היי, קח אותנו להמבורגר הכי טוב בעולם. כן, לא פסיבו. יאללה, אנדלה. סי. מדהים, את לא מבינה בכלל, קוראים לו צ'ילי צ'יז, גבינת גאודה, רצועות בצל, צ'ילי קון קרנה וחליפיניו מוחמצים. זו תופעה. חייבים להזמין. בוא נזמין. Hola, ¿cómo va? ¿Todo bien? Queremos dois chili cheeseburgers médios e duas garrafas de cerveja. Obrigado. לא ידעתי שאת יודעת פורטוגזית. אני יודע בכלל פורטוגזית, יא זוי. Thank you. Oh yeah, baby. That's right. וואו, מדהים. איזה באסה שאין כזה בארץ. אז זהו שיש! הצ'ילי צ'יז מגראונדבורגר ליסבון נוחת בביבי בישראל. טוסו לסניפים לטעום את אחד ההמבורגרים הטובים בעולם. ואתה, לא במרובוטים העתיד רודפים אחרינו! הרקדיטור הטוב ביותר של האדם, מה חשבנו לעצמנו? קדימה, יש הצפה בספינה. ניגז!